עכשיו אנחנו עם הראל אבודי, ביתו של אבודי שלטים, שאת שלטי הפרסומת שלו נהגנו לראות ברחבי הארץ. עכשיו האומנית הצעירה רוצה להתפרסם בפני עצמה עם היצירות הנשיות שלה, שכבר מוצגות בגלריות ובתערוכות ברחבי הארץ. ביקרנו השבוע בגלריה הפרטית שלה, שהיא גם ביתה בראש פינה עתיקה. הנה. הראל אבודי, בת למשפחת אבודי הידועה ששלטי החוצות שלה היו מתנוססים פעם בכל פינה, היא אומנית בפני עצמה שמקמה את ביתה בשנים האחרונות בראש פינה. ולמה באמת המשיכה לדמויות, בעיקר נשיות? קודם כל, אני אישה, גם בן אדם וגם אישה. אני חיה עם בת זוג, אנחנו מאוד ככה בעולם הזה. אני חושבת שקצת אני מציירת חלקים באישיות שלי, בעצמי, בלי מסים אפילו. נראה שברגע היצירה מתנתקת הראל מהעולם כדי להביא לו חזרה ציורים נועזים מלאי קווים חזקים וצבעוניות מושכת. ככה אני. אני לא יודעת, זה פשוט עניין של אופי, יש פה המון עניין של אופי. לפעמים אני יכולה לעבוד דווקא מאוד מאוד בעדינות ומאוד בשקט, אבל בטבע שלי זה הצורת עבודה, מאוד ככה בלגן. ואת אוהבת הרגעים האלה שאת עם עצמך מול כאן ציור? לפעמים אוהבת, לפעמים נלחמת, יש ויש. אבל בטוח זה ככה טבע שלי, חלק ממני. אל היצירה האישית משלבת הראל גם תרפיה באומנות עם ילדים וקבוצות. זה כלי לביטוי עצמי קודם כל, וכמובן לבטא את עולם הרגש, גם את המקומות הפחות חיוביים, מקומות עצובים, כועסים, תסכול, אכזבות. חוץ מזה שאפשר לדעת לגלות כל כך הרבה על בן אדם מהציורים שלו, יש גם אבחונים שאני עורכת, ו... פשוט לומד את זה כמו מפת כף יד או מפת כף רגל של בן אדם. לא מתגעגעת לחיים במרכז, לביצה, לסצנה, סצנת האומנות התל אביבית? אף פעם לא הייתי חלק מסצנת האומנות התל אביבית. יש בה גם את היופי שלה, אבל אני יותר ציירת רומנטית, ציירת של פעם. לחצר הקסומה שלה ושל זוגתה עם עשרות החתולים, הפסלים והצמחייה השופעת, נמשכים לא מעט אנשים שנשאבים אל האומנות שעל הקירות, כמו גם אל בת השיחה המיוחדת הזאת. כרגע הדבר הכי כיף זה שאנשים מגיעים לפה ומגיבים, וזו חוויה בשבילם להגיע למקום הזה, והם, גם אם הם לא קונים אומנות, אז הם תופסים לעצמם פה איזה פינה ונהנים, וזה ככה מחבר אותם לעצמם. אני רוצה להמשיך. יש לי יותר מדי רעיונות, זה הבעיה שלי. יש לי חלום לכתוב ספר על התחום של תרפיה באומנות מהנקודת מבט שלי, וכמובן להמשיך ליצור כל הזמן.